שלום רב, עם ישראל היקר. שמי אהרון רוני צרפתי. אני אח של אחד מה-45 הנספים הקדושים, רבי משה צרפתי, אחי היקר שנסתלק מאיתנו במירון. אני אגיד כמה מילים בקצרה על אחי, ואני אגיד מה שאני חושב על מה שקרה שם, ושגדולי ישראל היו פה וניחמו ואמרו. אחי שהיה יקר, בגיל 65, נאסף אל עמיו, הוא נאסף ביום קדוש, במקום קדוש, עם בגדי מלך, עם האנשים שהוא אהב, עם המקומות שהוא אהב, ונאסף אל עמיו. אחי היה זקן החבורה, הוא למעשה נחנק. הוא לא חס וחלילה ביזו את הגופה, הוא דחפו אותו, הוא היה שלם, לקחו אותו על האלונקה עם חליפה, עם כובע, כמו שהוא אהב. היה פה הפרמדיק שטיפל בו, אמר שראינו שהוא מת, אבל לא עזבנו, עשינו אחיה, אבל הוא נאסף. אחי היה תלמיד מובהק של הרב שלום ארוש, וגם גדולי ישראל שהיו פה אמרו שהם פשוט עלו להיכל של רשב"י, להיכל הכי גבוה, לגן עדן העליון. הם אנשים שבחרו אותם, ואתם רואים שיש מכל הקשת, מכל המגוון של העולם היהודי, באסון הזה שפקד אותנו. והרב הראשי לישראל, הרב יצחק, חיזק אותנו אתמול ואמר שלא רק הם נבחרו, גם המשפחות נבחרו, שיכולות להכיל את זה. אבל אני לא רוצה להאריך, אני רוצה להגיד משהו שכולם יודעים. אין דין בלא עוון. יש חוקים בעולם הרוחני. אם יורד דין, יש עוון. אנחנו לא עושים חשבונות שמיים. אנחנו פה סולם שרגליו בקרקע ובראשו בשמיים. אני רוצה לדבר על הקרקע. חשבונות השם, מאיתו לא תצא הרע. אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. קרה פה משהו עוצמתי. לא משהו, זה לא אבל פרטי שלי. כמובן פרטי, אבל זה אבל כללי. אז מהדבר הזה שיצא משהו טוב, עת צרה ליעקב וממנה יבשע. מה אנחנו לוקחים איתנו מחר בבוקר? אז המסר זה אחדות. זה מה שהכי מהיר לי. ואני ראיתי, כי אנחנו בעלי תשובה, ואנחנו בקשר עם שתי העולמות, שיש אחדות גדולה ויש פרגון מכל המחנות, שזה משהו לאומי, זה לא משהו פרטי. והקדוש ברוך הוא שלח לנו פה מכתב מדויק מהצדיקים, שאיך זה יכול להיות בהילולה של צדיק ביום חתונתו, יאספו, אני לא אומר נפטרו, יאספו. אבל אנחנו המשפחות, הנה, אשתי, אמא שלי, אלמנה בת 92, איך היא יכולה להכיל דבר כזה? היא אומרת, הלוואי שאני הייתי הולכת במקום הבן, האלמנה. מה היא עושה עוד שבוע? היא חוזרת לבית ריק, זה לא פשוט. אז אני מבקש מכם, עם ישראל, היקר, ואיזה חסד קורה פה. מביאים אוכל, מביאים ספרים, מה לא קורה פה? איזה דברים מדהימים בשיבה הזאת. מספיק עם הפילוג, אשכנזי, ספרדי, צפוני, דרום, די, עם אחד, איש אחד, בלב אחד, אהבת ישראל, בלי תנאי, לתת בשביל לתת, נקי. כל אחד נקודה טובה, ונקודה עוד נקודה עוד נקודה, זה פתאום מלא נקודות טובות. וזה מה שהשם רוצה. זה מה שהנפטרים רצו, שאנחנו נהיה ביחד, נגדל משפחות, נעיר פנים, נעשה צדקות, נלמד את התורה, נקיים את התורה. וזה הצבא, ופה האנשים הנפלאים האלה מהערוץ לקחו על עצמם ללמוד נח, תלמדו לילו נשמת, שזה השתתפות של כל עם ישראל. וזה הנחת בטח לבורא עולם ובטח לנפטרים. תודה רבה.